טוב, אחד הדברים שקשה מאוד לפעמים לכלכלנים להסביר לאנשים שהם לא כלכלנים זה שהאינטואיציה היא לא תמיד נכונה ותחושת הבטן לא תמיד מובילה לדברים שרוצים להוביל ובכלל שמה שקובע את החיים שלנו ואת העתיד שלנו זו מדיניות בעיקר ופחות, הרבה פחות מזל אבל להיות וקשה להסביר את זה לאנשים ולהמחיש את זה לאנשים אני דווקא אתחיל במחוזות אחרים כדי להראות לכם כמה דוגמאות מחופים אחרים, מעבר לים בעצם, מעבר להיסטוריה כדי להדגיש עד כמה זה מדיניות ולא מזל ואז נדבר על מה שקורה אצלנו אם לוקחים שתי מדינות שהיו מאוד עניות לפני כמאה שנה עם רמת חיים למעשה זהה לגמרי מונחים פחות או יותר של היום, $1,000 לבן אדם בשנה, מדינות מאוד עניות. באחת גילו נט, בשני לא. האם אפשר לראות את ההשפעה של אוצרות הטבע? אז כעבור 100 שנה, שזה די ויותר זמן לבדוק דבר כזה, אפשר לראות שאין ממש הבדל בין שתי המדינות האלה. רמת החיים עלתה. אבל לא ממש רואים את האפקט של הנפט. מה לגבי מדיניות? איך אפשר לאתר דבר כזה? ניקח מדינה שלישית, רמת חיים זהה לגמרי לשניים האלה, עם שכן שאנחנו יכולים להזדהות עם הבעיות שיש להם בהקשר הזה. אוצרות טבע אין להם, אבל מדיניות לפחות בעשורים האחרונים יש להם, אחרת משתי המדינות הראשונות. וזה מה שעשו בדרום קוריאה. כלומר, אפשר אחרת. עכשיו, לא מדובר רק במדינות עניות, אפשר גם להסתכל על מדינות שהיו עשירות לפני 100 שנה, ואם מישהו היה צריך לנבא קדימה, מי יהיו המדינות העשירות בעוד 100 שנה, סביר להניח שהיו כוללים את שתי המדינות האלה, מאוד דומות מבחינת אוצרות טבע ומאגרים וכדומה. בארגנטינה עלתה רמת החיים, לא מעט, אבל אפשר גם אחרת. וזה מדיניות. מדיניות של מדינה אחת לעומת המדיניות במדינה השנייה. זה כל הסיפור כאן. עכשיו, זה לא רק עניין של, אם אתם חושבים, אולי להתנפל פה על דרום אמריקאים. אפשר גם לשנות בתוך המדינה, אם כי זה קשה. מסלולי צמיחה באופן כללי מאוד מאוד יציבים על פני זמן. זו אחת העובדות, ככה זה נקרא, stylized facts, של תהליך הצמיחה. אבל אם ניקח מדינה אחת, כדוגמה, מדינה קטנה באירופה, ונסתכל על מסלול הצמיחה שלה במשך עשרות שנים, מ-1870 עד ערב מלחמת העולם הראשונה, אתם רואים מסלול מאוד יציב. ואז משבר, למעשה חורבן, המדינה הזאת נחרבה מלחמת העולם הראשונה. שהוקמה, היא בעצם הקימו את אותה המדינה מחדש, וחזרו לאותו מסלול בדיוק, כאילו לא הייתה מלחמה. ואז זה קרה להם עוד פעם, מלחמת העולם השנייה. עכשיו, אם עושים אקסטרפולציה של 70 שנה, כולל מלחמה, מקבלים את המסלול הזה. אבל בפועל הם החליפו דיסקט. מה שקרה, לא רק בבלגיה, במדינות אחרות באירופה, מצד אחד ידוע שקיבלו מתוכנית מרשל הרבה מאוד כסף, אבל האמריקאים גם באו עם תנאים. והתנאים היו לפתוח את המשקים ובעצם להתנהל אחרת. ולפתוח את המשקים זה לא סתם לפתוח, צריכים גם להיות מוכנים, זה להשקיע בתשתית האנושית, בתשתית הפיזית. בעצם להחליף דיסקט בעדיפויות הלאומיות. וזה מה שעשו הבלגים. ותראו מה קרה בבלגיה. עברו למסלול אחר לגמרי. רמת חיים הרבה הרבה יותר גבוהה, ולא רק זה, גם המסלול תלול יותר. והמסלול הזה משקף את קצב הצמיחה. ככה שעל ידי מדיניות אפשר לחלוטין לשנות את פני המדינה. וכך גם אצלנו. מה שמשפיע על צמיחה כלכלית במצב יציב, בסטדי סטייט, זה בעיקר פריון. עכשיו יש דרכים רבות למדידת פריון, דרך אחת מקובלת וגם קלה להסבר, זה פריון עבודה. לוקחים את כל התוצר של המדינה ומחלקים במספר שעות העבודה. כלומר, התוצר לשעת עבודה. ואם אנחנו מסתכלים
על הפריון בישראל היום הוא מהנמוכים בעולם המתועס. התוצר לשעת עבודה הוא מהנמוכים בעולם המתועס. אבל לא רק זה. לפני 40 שנה, זה חלק ממה שאמרתי בתחילת דבריי, בתחילת הכנס למעשה, מה שאנחנו עושים, אנחנו מנסים להשוות את ישראל לתקופות שונות וגם למדינות שונות, שיהיה לנו כמה שיותר נקודות ייחוס. אז קבוצת ייחוס אחת שהיא מאוד רלוונטית היא מדינות ה-G7, המדינות המובילות במערב למעשה. ארצות הברית, קנדה, אנגליה, צרפת, גרמניה, איטליה ויפן. אתם יכולים לראות פה פער בפריון העבודה. עכשיו מאז פריון העבודה גדל במדינות ה-G7, אפשר לראות שם בקצה את המיתון הקשה שלהם בשנים האחרונות. אצלנו למעשה עד אמצע שנות ה-70, אפשר לראות כאן שנות ה-50 וה-60, הלכנו וסגרנו את הפער, צמחנו מאוד מהר ורואים את זה גם בפריון העבודה. ואז קרה משהו מאוד מעניין. הרי מה משפיע על פריון? זה בעיקר חדשנות, יצירתיות, innovation באנגלית, וזה אנחנו, מדינת הסטארט-אפ. למרות זאת, תראו מה קרה לפריון שלנו. הוא גדל על פני זמן, אבל אנחנו הולכים ונסוגים במונחים יחסיים מהמדינות המובילות במערב מזה 40 שנה. זה לא יכול להיגמר טוב השקף הזה, כלומר לדעתי אין לנו עוד 40 שנה של נסיגה יחסית, כי המשמעות היא שאומנם יש אנשים שיחיו פה ויהי מה, אבל יש גם אנשים שיש להם חלופות, וככל שהפער הולך וגדל בין מה שאפשר להשיג במקומות אחרים למה שאפשר להשיג כאן, אנחנו נראה שיותר ויותר מהילדים שלנו והנכדים שלנו יחליטו לא להיות כאן, ודווקא אלה שיש להם את החלופות זה אלה שאנחנו במיוחד צריכים כאן איתנו. והשאלה היא מה קורה כאן, איך זה יכול להיות, איך במדינה שיש בה אוניברסיטאות שבתחומים מסוימים מהטובות בעולם, ובכל זאת לא רק אוניברסיטאות, יש את ההייטק, יש תחום הרפואה ממש בחזית הידע, אפילו דוחפים קדימה את מעטפת הידע, ולמרות זאת זה נראה כך, במקום לעבור אותם אנחנו הולכים ונסוגים מונחים יחסים. הסיבה בעיניי היא שיש כאן שתי מדינות במדינה אחת. יש את המדינה של ההייטק, האוניברסיטאות וכולי, ויש עוד מדינה שלא מקבלת לא את הכלים ולא את התנאים לעבוד במשק מודרני. המדינה השנייה הזו היא ענקית, ולא רק זה, גם חלקה בסך הכל גדל. כלומר זו מין משקולת כזו שהולכת וגדלה ומורידה את הכל. אנחנו לא עושים אף אחד טובה אם עוזרים להם, אנחנו בסך הכל נעזור לעצמנו. וזה אני רוצה להדגיש עוד לפני שנתחיל לדבר פה על המגמות באי השוויון וכו'. זה גם משפיע כאן, וזה חשוב מאוד להדגיש. עכשיו, עד כמה הסיפור הזה של הפריון הוא נקודתי, או שהוא חוצה תחומים? אז בדוח השנתי שלנו בשנה שעברה הסתכלנו על כמה תחומים שונים. ובין השאר תעשייה, הם לוקחים את כל מדינות ה-OECD שיש להם נתונים לפי תחומים מ-95, אז כך נראים המגמות של המדינות האלה בפריון, וכך נראית המגמה שלנו. אם אנחנו לוקחים סקטור אחר, בנקאות וכדומה, ככה זה נראה אצלם וככה זה נראה אצלנו. מסחר אצלם, מסחר אצלנו. עכשיו תחשבו על זה, מה זה תוצר לשעת עבודה? זה בעצם גם אומר שאני לא יכול לקבל שכר גבוה אם התוצר לשעת עבודה נמוך. אנחנו מדברים פה הרבה על הכנסות, קשה מאוד לתת למישהו הכנסה גבוהה אם הוא לא מייצר הרבה. אפשר ההפך, שייצר הרבה והוא לא יקבל את הכסף, אבל תנאי הכרחי זה קודם כל שהפריון יהיה גבוה. בענף הבנייה, אנחנו בקושי על המפה כאן. למעשה רק בחקלאות אנחנו לא בתחתית, אנחנו באמצע, אם כי באופן כללי חקלאות היום זה סקטור מאוד מאוד קטן והפריון באופן כללי הפריון בחקלאות הרבה יותר נמוך מהסקטורים האחרים. אז יש כאן בעיה שחוצה תחומים. ובעיניי הסיפור המרכזי כאן הוא תשתיתי, קודם כל התשתית האנושית, החינוך.
אני ארחיב על זה בהמשך, אז אני לא אגע בזה כרגע. אבל יש גם עוד תשתיות. התשתית הפיזי, אם אנחנו מסתכלים על השקעות בישראל, לשעת עבודה על הציר האופקי ופריון העבודה על הציר האנכי, אתם יכולים לראות שקיים איזשהו קשר. מי שמשקיע יותר, בדרך כלל גם מקבל פריון יותר גבוה, וזו ישראל. כפי שאומרים באנגלית, you get what you pay for. דוגמה אחת להשקעה בתשתית היא דווקא במרחב הציבורי, אבל היא משפיעה מאוד על פריון, צפיפות על הכבישים, תחשבו על זה, צריכים לשנע משהו מנקודה א' לנקודה ב', צריכים 100 מסעיות, 100 נהגים, כשהכבישים ריקים, ואז פתאום צפיפות וצריכים כפליים נהגים, הפריון של הנהגים האלה ירד בחצי, וזה משפיע על כל הסקטורים. אז איך זה נראה אצלנו, מספר רכבים לקילומטר כביש מזמן, ב-1970, ואיך זה נראה בקבוצת ייחוס שהיא למעשה הכי רלוונטית, מדינות קטנות באירופה, בלגיה, דנמרק, הולנד ושווייץ. למעשה ב-1970 הצלחנו כבר להגיע בדיוק לרמת הצפיפות שלהם. עכשיו מאז אנחנו רואים בשנים האחרונות בנייה וכביש לירושלים וכדומה. אז איך נראה הסיפור הזה, איך התפתח הסיפור של הצפיפות אצלנו לעומת אצלם? מישהו פשוט שכח לבנות כבישים ורכבות איפה שרוב האוכלוסייה גרה כנראה. כי אנחנו היום עם צפיפות על הכבישים, זה פי 3 מהמדינות הקטנות באירופה. כשאנחנו מסתכלים בהשוואה ל-OECD בכלל, אנחנו מסתכלים על פערים די דומים. האם זה בגלל שיש לנו יותר כלי רכב לאירופאים? התשובה היא שמספר כלי הרכב פר קפיטה לנפש בישראל הוא דווקא נמוך יותר, קרוב ל-40% יותר נמוך, כלומר יש לנו פחות מכוניות והרבה יותר צפיפות. זה עניין של עדיפויות לאומיות. אם אנחנו מסתכלים על רכבות, נוסעים ברכבות למשל, אז כבר מזמן יש לנו פער גדול. וככה זה התפתח במהלך השנים, כלומר רואים את השיפור כאן אצלנו, אבל עולם אחר לגמרי, ככה שקחו בחשבון שאם אנחנו לא נתקן כאן, ככל שאנחנו עשירים יותר נקנה יותר מכוניות, ואז הצפיפות עוד תעבור את הצפיפות בהרבה שיש לנו היום. אז צריכים פה איזושהי חשיבה, איפה אנחנו, לאן כל זה מוביל, ומהן העדיפויות הלאומיות של מדינת ישראל, מה צריכות להיות. תחום אחר, שהוא קשור מאוד, אי השוויון, אי השוויון בהכנסות, אלה נתונים של ה-Luxembourg Income Study, ולקחנו את המדינות המפותחות שיש להם נתונים אחורה בזמן, וככה זה נראה אצלם, כאשר מבין המדינות האלה הפערים הגדולים ביותר בארצות הברית, וזו מדינת ישראל. Okay? עכשיו, אם אנחנו מוסיפים מזרח ירושלים, כמו הנתונים הרשמיים, זה עוד יותר גרוע. עכשיו, יש תחושה, אמרתי לכם בהתחלה, יש את האינטואיציה ואת דעות הרווחות ויש את העובדות, אוקיי? יש תחושה אצל רבים שהסיפור המרכזי כאן זה ערבים וחרדים, הם מאוד עניים, קבוצות מאוד גדולות, כל הבעיות שם, אנחנו בסדר. אז בואו נסתכל, קודם כל, האם הם באמת עניים ועד כמה הם עניים? אם מסתכלים על אחוז משקי הבית שהיה מתחת לקו העוני לפני שני עשורים, 44%. זה גדל מאוד בשני העשורים האחרונים, הם בהחלט עניים וגם גדלים, את זה תראו עוד מעט. אצל ערביי ישראל סיפור דומה, אם כי קצת פחות, לא, יש כאן בהחלט בעיות שאנחנו חייבים לטפל בהן, אין פה חוכמות. אבל אם אנחנו מוציאים אותם החוצה מהמדגם ומסתכלים על אי השוויון בקרב יהודים לא חרדים, מדד ג'יני לצורך העניין, איך זה נראה? למעשה אילו הייתה זאת מדינה נפרדת, היינו עם האי שוויון השלישי בגובהו בעולם הערבי. כלומר, לא כל הבעיות רק איפה שיש בעיות. יש גם בעיות בחלקים גדולים ונרחבים של החברה הישראלית, ואנחנו חייבים להתייחס לזה. עכשיו, אמרתי לכם, אחד מהתשתיות היא התשתית האנושית. ואיך הפערים בתחומי היסוד בין ילדים ישראלים לעומת בין ילדים ב-25 מדינות OECD רלוונטיות מסוף שנות ה-90. אז המבחנים משתנים,
מתמטיקה, מדע, לפעמים גם עם קריאה, אבל המקום שלנו נשאר אותו מקום. הפערים בהישגים בתחומי היסוד בין ילדי ישראל הם הגבוהים בעולם המערבי. קחו בחשבון, החרדים לא לומדים את החומר, אז הם לא נבחנים במבחנים האלה, עשינו את זה בלעדם. כלומר, זה אצלנו, שלא יהיו הפתעות שמקבלים אחר כך תוצאות כאלה בהכנסות. כשאנחנו מסתכלים על תעסוקה בגילי העבודה העיקריים, נתקדם אולי עוד טיפה, ונחלק את הגברים האלה, הבעיה בקרב גברים בגילי העבודה העיקריים, לפי השכלה, נתחיל עם הכי פחות משכילים, 4 שנות לימוד לכל היותר, רואים שלפני 40 שנה היו מועסקים. עכשיו אין הרבה כאלה, ההיצע ירד, אבל הביקוש פחות או יותר התאדה, וזה מה שקרה לשיעורי התעסוקה. ולמעשה אפשר לראות כאן את השינויים שעברה החברה הישראלית במהלך התקופה הזו. שאנחנו מדברים פה, כלומר, פעם אפשר למצוא עבודה, אבל היום אנחנו הרבה יותר דומים למדינות מערב אחרות. ככל שרמת ההשכלה נמוכה יותר, הסיכויים למצוא עבודה נמוכים יותר. חרדים, קשה פה לשים אותם, כי הבנים לומדים לכל היותר 8 שנים של ליבה, וגם לא ליבה מלאה. אבל הם עבדו, לפני 3 עשורים למעלה מ-80%. תראו מה שקרה מאז, הירידה בשיעורי התעסוקה היא מאוד משמעותית. עכשיו, כשאנחנו מדברים על ההישגים ולא רק על כמות החינוך, אז ההישגים בתחומי היסוד, המבחן האחרון, מבחן הפיזה, דווקא היה שיפור מסוים במבחן האחרון, אם כי, שוב, אם היינו כוללים חרדים כפי שצריך, זה היה עוד יותר נמוך. אצל דוברי העברית דווקא היה שיפור באמת לא מבוטל במבחן הזה, יש גם שאלות איך זה נעשה, אבל לא חשוב. עם זאת, החינוך שאנחנו נותנים לילדים הערבים שלנו מתבטא בהישגים שמתחת למדינות עולם שלישי. מתחת לילדים ירדנים ומלזים ואינדונזים וכדומה. לא רק זה, אם אנחנו מסתכלים לא רק על הישגים בתחומי לימוד, אלא במיומנויות, אוקיי? אז ב-OECD יש 6 רמות של מיומנויות. ברמה הנמוכה ביותר, התלמידים נוטים לא להיות מסוגלים לתכנן מראש או להגדיר מטרות משנה. כלומר, החבר'ה האלה מסתכלים על בעיות מאוד מאוד רציניות שיגדלו. אני לא הולך להראות לכם איזה אחוז אצלנו ברמה הנמוכה, אלא איזה אחוז אפילו לא מגיע לרמה הנמוכה. ככה זה נראה אצלם. וככה אנחנו מכינים את הילדים שלנו להתמודד עם אותם ילדים שיגדלו. עכשיו, כשאנחנו מסתכלים על החלוקה בבתי הספר היסודיים, זה למעשה לפני שנה, אנחנו בבעיה, אוקיי? כי כרבע מהילדים, קצת יותר, עם ממוצע, כלומר לא כל הילדים, ממוצע, אבל שהוא מתחת להישגים של מדינות בעולם השלישי, וכאן אנחנו מדברים על חבורה די גדולה שבכלל לא לומד את החומר. ומסתכלים על השינויים ברישום בתי הספר ב13 השנים האחרונות, משנת 2000 עד 2013, אם כי, כפי שנחום בלס הראה בשנה האחרונה, או בתקופה האחרונה, יש כן שינויים של יותר בכיוון הממלכתי מאשר בעבר ופחות אצל האחרים. עם זאת, ההיקפים כאן הם פשוט חד משמעיים. כלומר, גידול של 6% במערכת הממלכתית, 19% ממלכתי דתי ב13 שנה, 40%, ואצל החרדים ב13 שנה 73%. יש לנו כאן סיפור שאגב, לא כל הילדים שלא יודעים את החומר נמצאים שם, יש לנו עוד בממלכתי, ממלכתי דתי. יש לנו בעיה מאוד רצינית איך אנחנו מכינים את הילדים האלה לעתיד. אוקיי, עכשיו, בעיניי הסיפור המרכזי הוא פשוט לצאת מהבעיות הנקודתיות ולהסתכל על תמונת העל. אני לא יודע איך אני הולך לעשות את זה, אז מה שלדעתי צריכים לעשות על רבע רגל אחת, להסתכל על כמה מעגלים של מדיניות, בתחום הפרט, הפירמה הבודדת,
של תמריצים ומתן כלים, אבל זה לא מספיק, גם צריכים להסתכל על הסביבה, על המעגל של הסביבה התומכת. בשכונות יותר עניות, ביישובים יותר עניים, בהחלט לתת יום לימודים ארוך יותר. אנחנו עושים את זה, כלומר על כל דבר שיש כאן אפשר לשים וי. השאלה איך אנחנו עושים את זה ואיך אנחנו מחברים את הכל. על תשתית התחבורה דיברתי, ואחר כך פשוט לפתור את בעיות העומק. קודם כל, לאן הולך הכסף? בעיית שקיפות מאוד חמורה בתקציב. אי אפשר להסתכל על התקציב ולהבין בדיוק מהן העדיפויות של מדינת ישראל. רפורמה מבנית מערכת החינוך, אין מה לדבר על הצורך בזה. יותר מזה, אם אנחנו מדברים על איך הדברים פה מתנהלים, כבר באו עם רפורמה שהתקבלה לפני מספר שנים, ופשוט אנחנו עדיין ממשיכים עם מה שיש לנו כאן. אז לא יכול להשאיר אתכם ככה, אני חושב שפשוט יש לנו סיכוי, הכסף זורם לכאן, יש פה ידע, אם מסתכלים על השקעות זרות, 600 מיליון דולר, קרוב ל-6 מיליארד ולמעלה מ-10 מיליארד ב-2012, השקעות זרות ישירות, הון סיכון יחסית לתוצר, גם כאן יש לנו פה חלון הזדמנויות לעשות סדר. אני חושב שאפשר למצוא רוב בכנסת לשנות את הכיוונים בכנסת הזו. אני חושב שגם בכנסת הבאה, אולי בעוד כמה כנסות, אבל צריך להיות ברור שיש כאן נקודת אל חזור דמוגרפית דמוקרטית, שאם נעבור אותה לא נוכל לשנות כיוון, ואני חושש לגבי המשמעויות העתידיות של התמונה הזו. אז עם זה נעביר את זה למומי.